שלום לכולם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשיות תזריע מצורע. למעשה בפרשיות האלו מדברים על מספר טומאות, ליתר דיוק 5 טומאות מתוך 8. יש לנו בתורה 8 סוגי טומאות. בפרשיות אחרות יש לנו את המת, במדבר י"ט אדם שמת. בויקרא י"א למדנו שהפרשה שעברה, פרשת שמיני, על שרץ, על נבלה. זה ברור למה הם טמאים, כי הם מתו. פרשיות שלנו מספרים לנו על מצורע, אדם שנצטרע, זאת אומרת שמשהו קורה לו באור ואז הוא מצורע והוא מראה את זה לכהן. יש לנו למעשה את בעל קרי, זב, זבה, נידה וכמובן יולדת. לגבי רוב הצרעות אנחנו מבינים למה הם טמאים, אבל יולדת, מגיע לזר פרחים, למה היא טמאה? מה העניין פה של הטומאה של היולדת? זאת שאלה שעניינה הרבה מאוד פרשנים. בשביל להבין את זה היינו רוצים לספר סיפור קטן. החיית הכי מפורסם בארצות הברית, אדם מבוגר היום, קוראים לו מרטין גרינפילד. אותו מרטין גרינפילד הוא בעצם החייט שהוא תופר את החליפות לכל נשיאי ארצות הברית. היום יש לו מותג יוקרה, מרטין גרינפילד, של חליפות כמובן. אבל כשהוא היה ילד בשואה, בן 17, סוף שנת 44, מחנה בוכנוולד, יום אחד הגיעו הנאצים ואמרו לא ולא עוד 11 חבר'ה הולכים, אין להם מוצג לאן. בחור צעיר, רזה, חלש. מגיעים לעיירה ויימר. כבר בנות הברית התחילו להפציץ, לקראת סוף המלחמה. הם רואים בית שהוא הרוס. אומר להם הנאצי, זה הבית של ראש העיר. אתם צריכים עכשיו לשפץ אותו. טוב, הנאצים בחוץ, הם בפנים. פתאום מרטין קולט דלת למרתף. הוא אומר, אמר, הנאצים לא רואים אותי. יורד למרתף, חפש אוכל, משהו. פרוסת לחם, נשים גרים פה. הוא יורד למטה, מתרגל לחושך. פתאום הוא מגלה כלוב עם שני ארנבים. ובתוך הכלוב, חתיכת חסה וחצי גזר. לא משהו. חצי רקובים. אורו עיניו. חסה וגזר. פתח את הכלוב, לקח את החסה והגזר, התחיל לאכול אותם והרגיש, וואו, סוף סוף אני מכניס משהו לפה. בדיוק באותה שנייה הגיעה בעלת הבית, אישה צעירה עם תינוק ביד, והתחילה לצרוח, תתבייש לך, גנב, איך אתה מעז לקחת את האוכל של האהובים שלי? והקימה קול צעקה, באו הקצינים, באו הנאצים, תפסו אותו, שברו אותו במכות מסכן. הגיע כולו רצוץ, כאוב למחנה, שבור, והבטיח לעצמו. אני מקווה שיום אחד אני אוכל לנקום בה. היא לא מגיע לה לחיות, אישה רעה כל כך. ובאמת, אחרי מספר חודשים הסתיימה המלחמה. הוא מצא רובה ציד, לקח שני חבר'ה איתו, אמר להם, בואו לוויימר, אנחנו ננקום באישה הזאת. הוא מגיע לבית, מצלצל בפעמון, פותחת אותה אישה עם תינוק ביד שלה, והוא אומר לה, את זוכרת אותי? אני אותו נער בן 17 שצרחת עליו על חצי גזר וחסה, ובגלל זה נתנו לי מכות רצח. לא מגיע לך לחיות, את אישה רעה. כשהיא ראתה את זה, התעשתה ואמרה לו, תחיל לבכות, בבקשה, סליחה, לא בשבילי, בשביל התינוק, מה ייתן לך אם תהרוג אותי? בדיוק באותו זמן, פתאום הוא נזכר במה שהמלמד שלו לימד אותו בגיל 5, בגיל 6, על קדושת החיים, וחי בהם, שהחיים זה הדבר הכי חשוב שיש לאדם. לא משנה אם הם טובים או רעים, ייעודו של האדם זה החיים, כי אלוקים עצמו נמצא בחיים. כשהוא נזכר בזה, הוא רואה איך הגוף שלו נחלש, את היד על ההדק ככה נחלשת,
הוא לא הרג אותה. הסתכל עליה בבוז ועזב אותה. אחרי זה הוא הודה ואמר שברגע הזה, זה מה שהחזיר לו את הצלם האנוש שלו. זה מה שהחזיר לו את אהבת החיים. זה הרגע שהחזיר לו את מה שהנאצים לקחו לו. אומר הכוזרי רעיון עצום. מה הקשר בין כל הטומאות? מה הקשר בין סוגי הטומאה של מצורע, זב, זבה, נידה, מת, שרץ, נבלה ויולדת? זה אובדן החיים. אז לגבי החיים אנחנו מבינים למה. עכשיו שימו לב שיש זב, הוא הרי איבד זרע, הזרע הזה יכל להקים חיים, אז יש פה אובדן חיים. נידה, הגוף הכין את עצמו שבועיים להפריה, ופתאום אין. יש פה מוות. מצורע, יש כמה תאי מוות, תאים שמתו בגוף, אז הוא מצטרע. יש פה מוות. שרץ, נבלה, מת, בוודאי שיש פה מוות. ומה גבי יולדת? יולדת מרגישה כל יום שהיא שותפה של הקדוש ברוך הוא. כשהיא בהיריון, היא כל יום נוגעת בבטן שלה. יש פה חיים, אני מרגישה אותו זז. אני שותפה של הקדוש ברוך הוא. כשהיא יולדת, היא מרגישה אובדן. נגמר. תקרא לזה דיכאון. אומר חיים קדוש, אור החיים הקדוש אומר. לא רק שהם מרגישים פה אובדן, מתלבש על זה כוחות רעים. ההתלבשות של כוחות הרעים, זה בעצם הרגשה רעה שיש לך אחר כך. זה הדיכאון. זה מה שאדם מרגיש. יש פה מין אובדן, היה לי ועכשיו אין. מה היא נשארה עם עצמה? עם העייפות שלה? עם הקשייה יום יום? זה מה שהיא נשארה. יצירה, חדווה שהיה לה לפני כן, היא איבדה אותה. אוקיי, הבנו, יולדת איבדה משהו. אז למה כפול? למה אצל זכר 7 ימים טמאה ו33 ימים טהורה, ואצל נקב 14 ימים טמאה ו66 ימים טהורה, למה כפול? מסביר הרב דבר עצום. כי כשאישה היא יולדת בת, היא לא יולדת רק את הוולד, היא יולדת עוד בת שתלד חיים, הכל כפול. בת הזאת היא גם היא תביא חיים בעתיד. לכן הכל כפול, האובדן הוא עצום. יש פה מין חיות כפולה, יש פה מין טומאה כפולה. אובדן החיים. כשיש מוות יש טומאה. כשאתה קשור בחיים זה קדושה. נו, אז מה התיקון של זה? ללכת לטבול במקווה. למה מקווה? כי המקווה הוא מקווה חיים, מים חיים. זה לא מים שאובים, זה מים בראשיתיים. המקווה יהיה טמא, אנחנו נשאב את כל המים. חייב שתמיד יהיה במקווה מים שירדו מהשמיים, מי גשמים. המקווה הכי טוב הוא בים, הכל מת השם. זה בעצם העניין, החיות. הפרשה הזאת היא מלמדת אותנו כמה חשוב לדבוק בחיות. ומי שחלילה מפספס, אז נדבק בו משהו מהמוות. אם נדבק בו משהו מהמוות, הוא צריך להרר. לכן המצורע בדד יושב מחוץ המחנה. הוא מוציא שם רע, הוא מסכסך בין אנשים, אין לך זכות להיות ביניהם. תחשוב על מה שעשית, תחשוב טוב. כשאתה תגיע למסקנה שאתה לא בסדר, אתה תראה שהצרה תיעלם. זה בדיוק העניין. העניין של טומאה זה התנתקות מן החיים. העניין של טהרה זה קדושה, זה להתחבר לחיים. וחי בהם. שיהיה לנו חודש טוב ושבת שלום.